היי מיקי, זו דניאלה. אני מצטערת, אבל זה דחוף, אני יודעת איפה פיזנתי. זה מסובך להסביר בטלפון, אני יכולה לפגוש אותך בשלט כניסה של השמורת מהר? אני אקח אותך לשם. אוקיי, ביי. מה אתה עושה פה? רוצח. מה אמרת? איך היית מסוגל לעשות את זה, אה? להרוג ילד, ילד! אין לך מושג על מה אתה מדבר? תירגע, תנשום עמוק, ואל תדחוף את האף שלך לעניינים לא שלך. יש לך מזל שלא ידעתי על זה. וואלה. אם הייתי יודע על זה, הייתי... אתה קורא לכל המשטרה של המדינה. אז אני ממש מרגיש בר מזל. אבל המזל שלך נגמר עכשיו. אם אתה לא מספר לי כל מה שאתה יודע, כל הפרחים ועל הרעל, אני... לא יודע, דבר ראשון שאני עושה מפה, אני קורא למשטרה. תגיד, אתה מה, יום עליי? נמאסת עליי כל החיתותים שלך. פרחים, שם. חכי פה.